שלום לכם צופי ערוץ 20, מגזין מיוחד לקראת יום הכיפורים. כאן בערוץ 20 אנחנו ממש פסיעה מהיום הקדוש שיחול ביום ראשון בערב, ליל שני, ואנחנו כולנו מתכוננים ליום המיוחד הזה בצל השנה הזו, בצל אירועי השנה הזו, הקורונה בעיקר, ואנחנו ננסה ללמוד בלילה הזה איך עושים את זה בקהילות ישראל, איך עושים את זה במקומות, בבתי התפילה, איך עושים את זה ברחבת הכותל המערבי. הלילה ברחבת הכותל המערבי, ליל אמירת סליחות, בכל שנה מקום גדוש במתפללים, אלפי רבים של מתפללים מגיעים וגודשים את רחבת הכותל עד היציאות של הרחבה העליונות, והנה השנה מתפללים בודדים, אנחנו נהיה שם עם עמדת השידור שלנו ועם השדרן שלנו טל שבתאי שנמצא שם. אנחנו גם נדבר על מה שקורה בכל העניין הזה של בתי הכנסת, הקפסולות, התפילות בחוץ. נשוחח עם רבנים, רבני ערים, נשאל איך הם מתמודדים, וגם אם נהיה עם שליחים בארץ ובעולם שיספרו לנו על ההתמודדות הזו. איתנו באולפן מי שילווה את השידור שלנו בשעה הראשונה, הרב יובל הכהן אשרוב, שלום לך כבוד הרב, ערב טוב. שלום, ברכה, ערב טוב. אנחנו מודים לרב שהגיע לכאן. שמחה. אנחנו נשמח לשמוע מכם בענייני החג, בענייני יום הכיפורים כמובן, איך מתכוננים ליום הזה, מהי ההכנה הרוחנית, וגם אולי קצת על ההכנה הגשמית. הרב ידוע כמי שעוסק גם בנושאים הטבעוניים, בנושאים שבהם הטבע מתקשר אל הרוח, ואנחנו נדבר על כך בהמשך. אז אנחנו כאמור פותחים עם עמדת השידור שלנו בכותל המערבי בירושלים. טל שבתאי נמצא שם. שלום לך טל. שלום אבי, ערב טוב לך וערב טוב לכל הצופים בערוץ 20. אז כן, כמו שאמרת, אנחנו פחות מ-72 שעות לפני יום הכיפורים, היום הגדול והנורא, ובתוך 10 ימי תשובה. אנחנו נמצאים בכותל המערבי. בשבוע שעבר אבי שידרתם והיו כאן יותר ממאות, יותר אלפים. היום אפשר לספור את האנשים כאן, כמעט אפשר להגיד עשרות עד מאות של אנשים שיכולים להגיע, ומי שיכול להתפלל כאן בכותל זה רק אנשים שגרים כאן או אנשים שלומדים כאן בישיבות הסמוכות, כמו שאמרנו עד 1,000 מטר שקרובים לאזור. יש כאן סגר הרמטי. אני זוכר בשנה שעברה המקום כאן היה עומה אדם, היה צפוף מאוד. אפילו להגיע לכאן, אי אפשר היה להגיע כל הרחובות הסמוכים לכותל המערבי, אבל כאן הפעם עוצרים שוטרים ובודקים ורואים באמת מי מגיע לכאן ומה הסיבה שהוא בא, ואם הוא גר כאן ולכן הוא יכול לעבור. אז כאמור, המחזה הזה של הכותל המערבי אנחנו לא זוכרים, וקצת באמת עצוב לראות ככה את הכותל, אבל אנחנו כאמור כאן מעמדת השידור, נהיה אתכם כאן עם אורחים חשובים שהגיעו לכאן, וצריך להזכיר שגם היום יש כאן את אמירת השיחות שהמשיכו להעביר בשידורך, יהיה כאן ישי ריבו עם מחוזת ילדים שכבר עכשיו מאחוריי עושים חזרות לקראת מה שיקרה כאן בחצות, ואנחנו כאמור נשוב לשדר לכם מכאן מעמדת השידור. בחזרה אליך אבי. תודה רבה לך טל, אנחנו כאמור נחזור אליך עם רעיונות מיוחדים שאתה תביא לנו משם, מרחבת הכותל המערבי. אני חייב לומר שהלילה הזה כולנו מתחברים אל המקום הקדוש, אל אותו מקום שריד בית המקדש, שאנחנו יודעים שתפילת הסליחות שם, רבים רבים מחכים, יחלים לעשות את זה, ואולי נעשה את זה היום באמצעות השידורים שלנו בערוץ 20. אפשר לומר שגם לקראת חצות לילה אנחנו נהיה עם המשדר המיוחד משם, אמירת הסליחות, בשתפופות רבנים, חזנים ופייטנים בהמשך הלילה. תודה רבה, טל. שלום, שלום לרב יובל הכהן. שלום אבי. הרב, אנחנו מתכוננים ליום הכיפורים. אנחנו יודעים שעם ישראל חווה תקופה לא קלה, תקופה שיש בה גם לחץ נפשי, וגם כמובן התמודדות בריאותית לא פשוטה. איך עושים את זה השנה הכי נכון והכי טוב כדי להגיע ליום הכיפורים בצורה נכונה? יש הכנה כללית ליום הכיפורים ויש מה שקורה עכשיו באופן ספציפי. אז באופן כללי, הכנה של יום הכיפורים מתחילה עכשיו, בדקות האלה, שבת שובה. שבת שובה זה שבת שלפני יום הכיפורים, השבת הראשונה בשנה. נקראת שבת שובה כי כתוב בהפטרה, שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת באבוניך. יש לשבת הזאת כוח אדיר, חזק מאוד. הרי אריזל אומר שכל השבעה ימים שבין ראש השנה ליום כיפור,
זה שבעה ימים, הרי יומיים ראש השנה, יום אחד יום כיפור, וזה 10 ימים, נשאר 7 ימים. כל יום בשבעה ימים האלה, אם אדם מתנהג בו כמו שצריך, הוא מחפר על כל הימים בחיים שלו, למשל אם ביום ג' הוא מחפר על כל ימי ג' בחיים שלו, שמש כל מה שהוא עשה בעבר. יוצא ששבת שובה יכול לתקן את כל השבתות של האדם מיום שהוא נברא עד עכשיו, לכן זה שבת מאוד מאוד חשובה וקדושה, השבת הראשונה בשנה. וזו השבת בעצם שאנחנו נמצאים בפתחה, שבת הזו? אנחנו בליל שישי, בליל שישי אצל החסידים, ליל שישי זה כבר הכנה, יש את ההכנות של האוכל לשבת, אבל יש את ההכנה של הנשמה לשבת, זה מתחיל אצל החסידים, נהוג ללמוד אור החיים הקדוש וכו' בלילה של יום שישי, ולהתכונן לשבת הזאת, זה שבת ראשונה, זה כמו השבת שהייתה בהתחלה, שבת ראשונה אחרי ראש השנה, שקובעת על כל השנה כולה. וידוע שהחג, כשנופל באמצע השבוע, מקבל את האנרגיות שלו משבת. אתה יודע, בשבת הגדול, אצל האשכנזים, קוראים את האגדה. נכון? בשבת. למה? כי כל האנרגיות של ליל הסדר כבר מופיעות בשבת שלפני. אז אתה מתחבר לזה כבר בשבת שלפני. לכן שמירת השבת הקרובה, במעשה, בדיבור, ואפילו אם אפשר במחשבה, זה דבר גדול שמשפיע מאוד על יום כיפור. ומן הסתם שמירת השבת הפעם, השנה הזאת, תהיה הרבה יותר משמעותית לאור הסגר שאנחנו נמצאים גם בפתחו. כן. כולם נסתכלים להסתרגר בבתים, ומן הסתם גם לשמור את השבת. תראה, בגאולת מצרים עשו את הסדר ואסור היה לצאת בפתח. זה מאוד מזכיר, כתוב, כי בית צאתך מארץ מצרים הרי לנו נפלאות, שהקדוש ברוך הוא עכשיו מכניס אותנו הביתה את כולנו, ומי יודע מה הולך להיות. זה מאוד מעניין הדבר הזה. של עם ישראל, מן המצר קראתי, ענני במרחב, אנחנו עכשיו משמיים, לוחצים אותנו, לוחצים אותנו, לוחצים אותנו, העם לחוץ מאוד, וכאשר יענו אותו כלר במחל לפרוץ, ויש לנו תכונה כזאת, שאנחנו, שלוחצים אותנו מבחוץ, תראה את כל מלחמות ישראל, ששת הימים, יום כיפור, מה קרה? לחץ חיצוני מוצאים איתנו את הכוחות הכי חזקים. כלומר, תמונה דווקא בתקופה הזו, לפי דברי הרב, תמון פוטנציאל מאוד מאוד גדול. מאוד חזק. בעצם אתגר. אתגר לגילוי הנשמה היהודית. כי יש לכל אחד מאיתנו נשמה. והנשמה הזאת היא כמה שהיא בחוסה יותר בקליפות, זה נקרא בקבלה קליפות, היא פחות מהירה לבן אדם. הוא פחות מרגיש אותה, יש כאלה בכלל לא מרגישים אותה. אז מה ש... אתה יודע, עם ישראל נמשלו לזיתים ולגפן, לענבים. למה? כי בתוך ענבים יש תירוש, בתוך זיתים יש שמן, עם שמן אפשר להעיר רחוק, ותירוש עושים לנו יין. אבל בשביל להוציא את הדברים היקרים האלה מתוך ה... צריך למחוץ אותם. עם ישראל נמשלו לשני אלה שכאשר הם שוברים את הקליפה החיצונית, מתגלה הנשמה האלוקית מתוכם. מה שקורה בחצי שנה האחרונה, שוברים לנו את כל הדברים שהיינו רגילים לחיות עליהם. פרנסה, בילויים, חוץ לארצים, כל היחסים בינינו, הכל משתנה. מתפרקות המוסכמות הקודמות, וכנראה הולך לצאת משהו חדש, ככה זה נראה. אז אנחנו בעיצומו של תהליך. והדרך הנכונה לעבור את התהליך הזה, מה היא? הדרך הנכונה לעבור את התהליך הזה, להבין שיש בורא לעולם, יש לנו בורא. הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים, להידבק דווקא יותר בפנימיות שלנו בזמן הזה, להבין שהכל משמיים, שום דבר בארץ לא קורה סתם ככה, במקרה. יש מתכנן. העיקר הראשון, יוגים על עיקרים של הרמב״ם, יש בורא יחיד, והוא עשה, עושה ויעשה. זה נראה שמישהו אחר עושה, אבל זה לא מישהו אחר עושה. זה הכל הוא עושה, למטרה טובה, הוא טוב ומייטיב. למה? כי כנראה ירדנו בתרבות שלנו, בחברה שלנו, ירדנו כבר נמוך מדי. וכתוב שמתי תתחיל הגאולה האמיתית, כתוב שני דברים. שיגיעו לדיוטה התחתונה, זה דבר ראשון. ונראה לי, אני שומע מעט מאוד חדשות שכבר הלכנו שם, מבחינת הקשרים בין האנשים, הדו-שיח וכו'. וכתוב דבר שני, שיגיעו לצעוק מעומק הלב, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אז זה יתחיל ממש, מעומק הלב, וכשיפסיקו לסמוך על ראשי ממשלה ופרופסורים, וכל מיני כאלה בעלי עצות שלא עובדות, יגיעו לצעוק מהלב, אבא, תעזור. אז זה יתחיל. אנחנו בפתחה של גאולה כנראה.
אני מרגיש המון צועקים. בלי לצעוק פיזי. ברור. צועקים מבפנים חזק, כל השופר הולך ומתגבר. אנחנו עוד צריכים לדבר, כבוד הרב, על הנושא הטבעי, איך אנחנו מתחברים באופן טבעי אל עצמנו, ואנחנו מיד נפנה לרב ונשאל את הדברים האלה. אנחנו לפניכן רוצים לחזור שוב אל רחבת הכותל המערבי, לטל שבתאי, שלום לך טל. כן, שלום אביב, ואנחנו נמצאים כאן עם החזן הגדול, משה חבושה. שלום משה, מה שלומך? שלום, תודה, ערב טוב. שנה טובה. אז אתה בדרך כלל מגיע לכאן שנים, ורואה כאן את הכותל המערבי מלא, איך זה בימים האלה לבוא לומר כאן סליחות? באמת עצוב מאוד. אתה יודע, בימים האלה, בשנים שעברו, היה כאן סליחות מחצות לילה ועד 10-11 בבוקר, אחד אחרי השני. מניינים ככה כל הזמן. כל השטח הזה שאתה רואה. כן. היה כאן אולי 200-300 מניין. ולצערנו, אני הייתי פה הבוקר, היה לנו אולי שתי מניינים של ספרדים ו3-4 של אשכנזים. מאוד עצוב. כן. משה, אתה כבר, כמו שאמרתי, אתה עוסק בחזנות המון המון שנים, ואני רוצה דווקא לדבר איתך על כל הנושא הזה של חזנות של סליחות. יש כל מיני נוסחים, יש של התימנים ויש מזרעי ספרדים. איך זה השתרש הדבר הזה בציבור? תראה, כשהיה עלייה בשנות ה-50, אז הגיעו כל העדות, אבל בסך הכל, בוא נגיד בקיצור ולעניין, אחד דומה לשני. את התימנים תשאיר בצד, okay. בערבית אומרים דה חג התניה, okay. זה משהו אחר. זה מנגינות שונות כי זה קצת... כן, הם באים, היו באים לפה כל יום, הייתי שומע אותם בבוקר, סליחות כל כך יפה, שעתיים, מילה במילה, אבל זה לא המנגינות שלנו. אוקיי. Okay. אבל אני רוצה להגיד לך שהחלבים והעיראקים והמרוקאים, אתה יכול לראות שפחות או יותר, למשל אדון הסליחות, דומה 80%, אחד דומה לשני, בוא נגיד, ככה... זה דומה בחתנו לפניך, והוא דומה באדון הסליחות, אבל אתה רואה שזה בא ממקום אחד. אתה היית גם חזן הרבה שנים אצל מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל. אכן. איזה פיוטים הוא היה אוהב ככה בתקופת הסליחות? אני הייתי חזן שנים רבות אצל הרב, וגם הייתי מפייט לו כל השנה. אז אתה שואל אותי על כל השנה, או אתה שואל אותי על הימים האלה? בימים האלה, בימים הנוראים. בימים האלה אני הייתי אוהב לתת לו את הקטע של אוכיל על האל, בחזרה של העמידה. כן. ו... בוא תנגן לנו, משה, ככה נשמע איזה קטע. אבל אני רוצה להגיד לך שהדבר המרגש ביותר שהיה לנו, כל שנה היינו מדברים על זה, אני הייתי בא לפה עם הרב עובדיה בליל כיפור, יום לפני כיפור, שהיה כאן מאות אלפים. ובמשך הלילה היו כאן מתחלפים, זה היה מגיע לכמעט מיליון. והרב כל כך היה מתרגש, ותמיד במוצאי כיפור, כשהיינו יושבים לאכול אחרי הכל, אז הוא היה שואל אותי, איך היה? מה אתה אומר? איך היה בכותל? כמה אנשים היו? ואיך היה? היה מאוד מתעניין ככה. מתרגש מאוד מזה. וגם בשנה האחרונה, אני התקנתי אותו, כשהוא היה ממש חולה מאוד, התקנתי אותו, אמרתי לו, כמה היית חסר לנו וזה, הוא אמר לי, אתה לא רואה איזה כאבים, אני לא מרגיש טוב, ו... זהו. אז אנחנו באמת בימים ספורים לפני יום הכיפורים, ככה, תן לנו איזה מנגינה... אני אתן לך את הקטע הזה של אוכיל על האל. בבקשה. אוכיל על האל אחל לשון
אשר בקהל עם אשיר עוזו הביער ננו בעד בפעליו לאדם מערכי אדם מערכי לב ומאדוני מענה לשון. ריגשת אותנו, זה כבר פותח את הלב, המנגינות האלה שחבוש, אני מאוד מודה לך, תודה רבה שבאת, גמר חתימה טובה. וכן, עם מנגינות כאלה, אבי, איך אפשר לא להיות מוכנים ליום הכיפורים? אנחנו נשוב לכאן בהמשך המשדר עם עוד אורחים חשובים, וחזרה אליך אבי. בהחלט, תודה רבה לך טל שבתאי, ואנחנו כולנו זוכרים את רבי משה חבושה בכל שנה עומד לצידו של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, ושר את פיוטי הימים הנוראים, את אמירת הסליחות שם עם מאות אלפי אנשים. אני בטוח שהרב משה חבושה, יחד עם כל ההמונים שהיו מגיעים, מאוד מתגעגעים לימים האלה, סך הכל לפני שנה אחת, הוא מדבר עליהם כל כך בהרגה, גורם גם לנו להרגיש געגוע. תודה רבה בגלל. לך. תודה, טל. תודה. אנחנו, הרב אשר, חוזרים אליך, אנחנו באמת מתכוננים, גם שמענו את ענייני הפיוטים ועניין הסליחות, אבל מתכוננים גם בסופו של דבר ליום של צום. צום הוא לא דבר פשוט, למי שלא מורגל בכך בוודאי. צום של מעל 24 שעות, יום ולילה, לילה ויום. איך עושים את זה בצורה נכונה? הרב גם עוסק בשיטות על פי הטבע. ומה הדרך באמת הטבעית והנכונה להתכונן לקראת יום הצום? קודם נגיד מילה על צום. ברשותך, ברפואה הטבעית, צום זה הרפואה הכי חזקה שיש. תראה חתול חולה, מה הוא עושה? יושב בפינה, לא אוכל. שותה קצת, מלקה קצת מים, עד שהוא מבריא. התגובה הטבעית של הגוף לחולי זה צום, לא לאכול. למה? כי יש לנו בגוף, כך הקדוש ברוך הוא עשה, מנגנון של ניקוי רעלים. טבעי שעובד כל הזמן, אנחנו כל הזמן מוצאים זיעה, מפרישים שתן וכו', כל הזמן יוצאים רעלים. הפרשת הרעלים, מה שמעכב אותה זה עומס על מערכת העיכול. ברגע שאנחנו נותנים מערכת העיכול הזדמנות, חופש, ממזון מוצק, תהליך הניקוי מועצם פי 10, פי 20. ממש, תהליך הליקוי. לכן, הרי כל חולי, כל מחלה, הצטברות רעלים בגוף. אז כשאנחנו צמים, נותנים הזדמנות לגוף שלנו לנקות את עצמו, לנקות את הכבד, לנקות את הכליות, לנקות כל תא בגוף מרעלים שהצטברו בו, יכול להיות לפעמים שנים. עכשיו, רק להודיע לציבור, צומות רפואיים יכולים להיות 7 ימים על מים, הרבה עושים 21 יום. 100 יום השני כבר לא מרגישים רעב. והתוצאות של צום רפואי, זה פלא פלאים, זה פשוט, אתה לא מאמין עד שאתה רואה את זה. זה בריאותי? כלומר, בן אדם יכול להחזיק מעמד באופן אנושי בצום כל כך ארוך? אדם במשקל כמו שלך ושלי יכול 40 יום לצום על מים, מישהו קצת יותר, 60 יום, שכאלה צמו 90 יום, אבל לא מדובר על זה, מדובר על 7 ימים בדרך כלל. זאת אומרת, לצום יש תהליך של התארות וניקוי, יש לו סגולה כזאת, היא מאוד מאוד חזקה, גופנית וגם רוחנית. זה עובד אותו דבר. כלומר, מלבד העניין הרוחני, שכמובן בעתיו אנחנו צמים, הצום הזה הוא הצום היחיד שהוא גם ציווי תורני, ציווי מהתורה,
יש גם את העניין, כמו שהרב אומר, את העניין הבריאותי, שכמובן הוא לא העניין פה. יום כיפור, זה צום דתי. אבל למי שחושש, ומי שחושב שצום, ומה זה יעשה לו לגוף, אז הנה הרב גם, איך אומרים, מרגיע גם את העניין הזה. אני רוצה עוד יותר להרגיע, שתראו, מתחילים צום, בתוך ה-24 שעות מתחיל פליטת רעלים. עכשיו, אדם ששותה קפה כל יום, כמה כוסות, הקופאין הוא הראשון לצאת החוצה. לכן, בצהריים של היום, לא בלילה, בליל כיפור כולם עדיין מרגישים בסדר. מתי מתחילות התחושות הלא נעימות? בצהריים של יום כיפור, שם מתחיל להשתחרר כמויות של רעלים, תלוי כמה אדם עמוס. לכן יש אנשים קבלים מאוד חולשות, כאבי ראש, כאבי עיניים, לפעמים סחרחורות, וחושבים שהצום עושה את זה. לא, הצום מנקה אותך עכשיו. כשהרעלים נפלטים בתור זרם הדם, הם מגרמים את מערכת העצבים. מגרים כל תא בגוף, אדם מרגיש חלש. זה העינוי בעצם, אבל אם אדם מכין את עצמו יפה לצום, מה הפירוש להכין את עצמו? נגיד, להפסיק לשתות קפה מהלילה. ביום שני אני מבטיח לו שלא יהיה לו כאב ראש. יהיה לו אולי מחר במחרתיים, בצום עצמו פחות. אם יפסיק לאכול, נגיד, סוכר לבן או מוצרים מן החי כבדים, ירגיע את מערכת העיכול עד הצום. ההפך ממה שחושבים. יש לנו רק לא נשכח שבת עוד לפני הצום, שהיא כמובן... שבת שובה. כן. עיקר השבת זה העונג. בהחלט. העונג, כן. אבל... אבל אם נוציא את השבת מהעניין, אז הרב אומר בעצם אנחנו צריכים כרגע... ולא לשכוח את יום ראשון, ערב כיפור, זה אכילה מדאורייתא, זה האכילה הכי חשובה בשנה כמעט. שאסור לצום ביום הזה, אסור לא לאכול. אבל בכל אופן, אם אוכלים הרבה פירות, ירקות חיים וכו', עוזרים למערכת העיכול להשתחרר, ממילא כניסה לצום, הצום עצמו, למי שרגיל בצומות, יום צום זה לא, לא קשה, זה שום דבר. כלומר, הכנה נכונה באמת לקראת הצום היא הדבר הנכון. וגם לדעת שהצום, כתוב רבי יהודה אומר, עיצומו של יום מכפר. אפילו אדם, נגיד, לא עשה כלום בכיפור, רק צם. מתכפר לו הכל. לפי דעת אחת בגמרא, מתכפר לו הכל, הצום הזה יש לו עוצמה אדירה, לנקות את הבן אדם מכל הליך הלוחים, כמו הגשמיים, ככה הרוחניים, של כל השנה הקודמת. אם עשה תשובה כמו שצריך, חרטה, בידוי וכו', הצום, הוא המתתה, הוא המנקה, הוא המנקה. לצום, 26 שעות אלה זה כלום. טוב, אז יש לנו למלא חכות עכשיו. בטח. חכות לצום יום הכיפורים. אנחנו נצא, הרב, לפרסומת קצרה, ואנחנו חוזרים מיד. מגזין העולם היהודי לקראת יום הכיפורים, כאן בערוץ 20. אנחנו מדברים עם הרב יובל אשרוב על היום הקדוש ועל ההכנות לקראתו. נהיה עוד מעט קאט עם הכותל המערבי ועמדת השידור שנמצאת שם, ונשמע מה קורה שם לקראת אמירת הסליחות. הרב יובל הכהן אשרוב, אנחנו מדברים ביום הכיפורים גם על הצום וגם על ה... יום ומהותו של היום כיום כפרה בעצם, כיום סליחה, יום שבו יש גם מהות יהודית מאוד חשובה, סוג של ריסטארט למערכת שלנו. נכון. איך זה בא לידי ביטוי? מה יום הכיפורים עושה, אתה שואל? יום הכיפורים זה יום של תשובה. תשובה זה אומר שאדם שצבר הרבה לכלוכים במשך השנה, זה יום שהוא מאפשר לכל אחד מאיתנו שחרור מהחומר. כך כתוב בספרים הקדושים, הצום והתשובה והעינויים שאנחנו עושים, חמישה דברים הרי יש, גורמים לאדם להתנתק מעולם החומר ולעלות לעולם רוחני. שזה כמו שבת, אבל יותר חזק. שבת היא גם כן, שימו לב, שבת אותיות תשובה. מה זה תשובה? לחזור לשורש. בן אדם... הוא רוצה לחזור לשורש. תראי כמה חזרה בתשובה יש בדור הזה. כבר משנות ה-80 זה התחיל. איך אנשים חוזרים בתשובה? מה גורם להם פתאום להתעורר ולחפש משהו בדור של טכנולוגיה והייטק וכל הדברים? מה פתאום הוא מתעורר לחפש משהו? זה הזוי. אז הסוד הוא שיש נשמה שהיא יודעת את המקור שלה, רק היא נחבאת אל הכלים, בתוך עולם החומר. הרי למה אנשים הולכים למזרח ושם פתאום יש להם התעוררות? חשבתם על זה פעם? במזרח מה יש? הפשטת החומריות, הפשטת הגושמי. רואים אנשים שחיים בלי כלום ושמחים, אבסוטים. ורואים פה, חוזרים לפה, אנשים מלאים חומר, לא טוב להם. הנשמה סובלת.
אז היום, אפשר לומר שהיום הזה מחבר אותנו לנקודה השורשית הזו של ההתנתקות מהחומר והגעה לשורש שלנו כמהות של אנשים, לאדם, ומי אנחנו? מי אנחנו באמת? לא בידיעה, בהרגש. מגיעים לנקודה הכי גבוהה שאדם יכול להגיע אליה מבחינת העלייה הרוחנית שלו, הכי גבוהה שיכולה להיות, שורש הנשמה. זה כאילו, הסמל של זה, זה מה שהיה, כשהיה בית המקדש, זה כהן גדול נכנס לקודש הקודשים. קודש הקודשים, מקום שאף אחד לא יכול להיכנס אליו אף פעם. שם זה מקור הנביאה של האנרגיה לכל העולם. אתה יודע, שהיה שם מתפלל תפילה קצרה, ואם הוא היה עושה את זה כמו שצריך, כל העולם היה מקבל אנרגיה שאין שום תאונה, הכל טוב בעולם. משם יצא כל השפע. אדם ביום הזה יכול להגיע לשורש השורשים שלו, ולקבל חיות חדשה לשנה שלמה. חיות חדשה, מתחדשת לגמרי. ראש השנה מסתלקה, החיות הקודם של שנה שעברה, אם אדם משנה את עצמו, עושה תהליך בעשרה ימים החשובים האלה, עד נעילה של יום כיפור, הוא מקבל, אני ממשיל את זה כמו מוציא תוכנה אחת מהמחשב, מכניס משהו אחר, סרט אחר לגמרי, תיקונים אחרים, מברר אחר זה נקרא בקבלה. הרי כל אדם עובר תיקונים, יש לו כל מיני בעיות, כל מיני איסורים, כל מיני צרות, הכל יכול להתחלף. השנה לא רק עלינו, בכלל על עם ישראל. השנה זה הרבה יותר משמעותי, כי אני הקטן מרגיש שאנחנו כולנו עוברים עכשיו, אנחנו תקופת מעבר מאוד מאוד קריטית וחשובה. ופה צריך צעקה חזקה מאוד לשמיים. אנא, השם, הושיע נא. זה הזמן, ממש. כולם מרגישים את זה, תולים את זה בבעיות כלכליות, בעיות בריאותיות. הרי אין ממש בעיות בריאותיות. אין, אנשים לא מתים יותר משנה רגילה. תעשה רגע דמיון, תחשוב, אין תקשורת. לא, לכם זה לא טוב כל כך, אבל נגיד, לא אומרים את המילה קורונה שלושה ימים, אין את הבדיקות האלה שעושים כל יום. מה קורה? הנה, הסילי בבידו את זה אחרי שבועיים, סיכו עם בדיקות, אין להם כלום. שום דבר, אנשים לא נופלים ברחובות. אין יותר מתים משנה רגילה, דווקא פחות השנה. זה סתם איזה שפעת. אז מה קורה פה בעצם? מן המצר קראתיקה, וזה הזמן, ביום כיפור, וסוגרים אותנו בבתים, כדי שכל אחד יתייחד עם עצמו ויגיע לנקודה הזאת. יש חמש תפילות ביום כיפור, זה חמש עליות רוחניות. אדם שאפילו לא קשור לכלום, לא שמר עד עכשיו שום דבר, אם הוא יצום את היום הזה, והתפלל את החמש תפילות האלה, או אפילו לא יתפלל את החמש תפילות, רק יצעק מעומק הלב שלו, אנא השם הושיע נא, הוא יראה ישועות, הוא יראה, וזה אנרגיה חדשה על שנה שלמה. זה מוחק את כל העבר, ומכין את האדם ל... לשנה חדשה יותר טובה. ואנחנו ממש מרגישים שאנחנו לפני חידוש אנרגיה חדשה, חייבים לומר שכמו שהרב אומר, באצטלת הימים האלה, הדברים באמת נראים הרבה יותר משמעותיים. כולם מרגישים את זה. בהחלט. הרב יובל הכהן אשרוב, תודה רבה בשלב הזה. אנחנו רוצים לחזור אל חוות הכותל המערבי. טל שבתאי, שלום לך. כן, אבי, אז אנחנו נמצאים כאן בחוות הכותל המערבי, ונמצא איתנו כאן אוהד עוזרי, מורה לפיתוח קול. שלום אוהד, מה שלומך? אהלן, טל, מה שלומך? אז בתור חזן ומלמד ומרצה לפיתוח קול, איך מכינים חזנים בימים הנוראים בתקופה הזו? וואו, אנחנו מכינים חזנים במסגרת הסטודיו, במסגרת הסדנאות פיתוח קול, בכמה רבדים, גם ברמה הרגשית, גם ברמה הווקלית, כלומר, אנחנו עובדים על שתי החזיתות האלה, וכמובן, אנשים לא יודעים, אבל הרבה חזנים עושים חודשים לפני הכנות בשביל מופעי הסליחות, בשביל התפילות של הימים הנוראים, והחגים גם. מעניין. אז יש איזה טיפים שאתה בתור מורה נותן לחזנים לקראת הימים האלה להיות מוכנים? כן, קודם כל אנחנו מתחילים בטיפים של השמירה על הכל, כי חזנים ופייטנים צריכים להגיע קודם כל עם קול בריא, לתקופת הימים הנוראים ולתקופה של החגים, כמובן למופעי הסליחות. מעבר לזה, אנחנו גם עובדים איתם על פיתוח הקול. באמת שיש הרבה אומנים שיש להם הרבה מאוד מופעים בתקופה הזאת, וזה לא פשוט לשרוד ווקלית מעמסה כזאת של מופעים. צריך לדעת איך לעבוד עם הקול כדי באמת להצליח ולתת את ממש את הקול טוב על הבמה. כן, ואתה בתור חזן שגם מופיע בארץ ובעולם, ביום הכיפורים, איך אתה באופן אישי מתכונן? תראה, קודם כל, גם אני בעצמי עושה הכנות ווקליות, כמו שאמרתי, זה הרבה גם הכנה רגשית. מעבר לזה, יש גם כמובן את החזרות
על הפיוטים והנוסח של התפילה, ומי שמתעסק גם במקאמים קצת, אז חוזר על המקאמים שבעצם בהם מנגנים את התפילות ואת הפיוטים. אז כלומר, זה בכמה רבדים, זה גם ברמה המוזיקלית וגם ברמה הווקלית, מעבר לזה ברמה הרגשית, כי בסופו של יום כל חזן וכל פייטן בעצם רוצה לבוא ולרגש את הקהל, לחבר את הקהל לתפילות. תמיד אני אומר שזאת מטרת העל שלנו כחזנים, כפייטנים, לבוא ולגעת בקהל באמצעות התפילות. אם ריגשנו את הקהל, אנחנו בעצם יכולים לסמן V1 ענק, ואת שלנו עשינו. כן, זה לא פשוט לעמוד בכלל ביום הכיפורים, תפילות מאוד ארוכות גם בלילה, ויש לאחר מכן מענץ קמים, ויש סומך, באמת לא פשוט. נכון, זה לא פשוט, ובאמת מי שמגיע באמת לרמות האלה, וצריך לעשות באמת את כל התפילות של הימים הנוראים, וביום כיפור גם, אתה יודע, יש גם אחרי כל תפילה, יש סליחות לכל תפילה. אז זה באמת לא פשוט לעשות דבר כזה. אז קודם כל יש סייעתא דשמיא, מה שנקרא לחזנים ופייטנים, אלה ימים מיוחדים שיש כוח עליון שבאמת נותן להם כוח, אבל מעבר לזה גם כמובן צריך לעשות את ההשתדלות ולעשות הכנה. חזנים שבאים מוכנים רגשית וגם גופנית וגם ווקלית יכולים לעבור את זה בהצלחה גדולה, ולבוא באמת ולרגש את הקהל ולחבר את הקהל לתפילות. ואנחנו כולנו רוצים במיוחד בימים כאלה, בתקופה המאתגרת הזאת, להתחבר דרך התפילות לקדוש ברוך הוא. שהתפילות הלוואי והתקבלו. עד עוזר, אני מאוד מודה לך, תודה רבה, גמר חתימה טובה. כן, אז גם חזנים מתכוננים ומכינים את עצמם מאבי לקראת יום הכיפורים, שבאמת עמוס בתפילות, כמו שעד אומר, אחרי זה יש בכל תפילה, אנחנו יודעים, סליחות לאחר מכן, אז זה מה שקורה גם החזנים, זה הצד שלהם. ואנחנו כאן כאמור ברחבת הכותל המערבי, כמו שאתם יכולים לראות מאחוריי, הכותל באמת כמעט ורק, ואנחנו נשוב לכאן לעמדת השידור לאורחים נוספים. אבי, בחזרה אליך. תודה רבה טל, שם ברחבת הכותל המערבי, ואתם מוזמנים להישאר איתנו, כמובן אנחנו נחזור אליכם עוד מעט, אבל אנחנו רוצים שתעבירו גם ברכות ותפילות מיוחדות מציבור הצופים שלנו אל רחבת הכותל, אל המקום הקדוש. יש לנו איתנו גם קהילה מאוד חשובה שמבקשת להתפלל בימים האלה תפילה חשובה, תפילה גם לבריאות, אבל כמובן גם להרבה שלום ואחדות. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לבית חב"ד בבחריין בדובאי. שלום לרב לוי דוכמן. שלום עליכם. שלום, הרב לוי דוכמן מדובאי. אנחנו כולנו מתרגשים כל הזמן מהעובדה שאנחנו יכולים סוף סוף להרגיש קרובים לאחינו שנמצאים שם במדינות המפרץ, וחיים את החיים היהודיים בכל יום וכל עת, אבל הפעם אתם קרובים מתמיד. אתם כמובן שמחים כמונו על הסכם השלום ועל מה שיכול להביא בעקבותיו. אז קודם כל, מה שלומכם? בוא ספר לנו. ברוך השם, הכל בסדר. אנחנו פה בבית כנסת בדובאי, ותודה רבה על ההזמנה עכשיו. יפה מאוד. ואתם מתכוננים כמו כל עם ישראל ליום הכיפורים, לקראת התפילות ביום הכיפורים. בוא ספר לנו על ההכנות שלכם. כן, ברוך השם, יש לנו הרבה הכנות ליום הכיפורים. יש לנו כמה מניינים פה בדובאי, וגם יש כמה מניינים באבו דאבי. אז ברוך השם, מתפללים. כמה מתפללים התפללו בדובאי בקהילה שלכם? היה לנו כמה מאות בראש השנה, ועכשיו ביום כיפור יש יהיה אותו דבר, בעזרת השם. אתה יכול לספר לנו קצת על התחושות בקהילה כעת, אחרי החתימה בוושינגטון על הסכם השלום, איך מרגישים? כן, ברוך השם, ההרגשה בקהילה זה מאוד מאוד טובה, כולם מאוד מאוד שמחים. זה לא, כל הזמן, כל המשך 5 שנים, מה שאני גר פה, היה לנו כבר קהילה מאוד טובה, היה לנו היה לנו בית כנסת פה, היה לנו תלמוד תורה לילדים, היה לנו אוכל כשר, אז באמת כבר היה לנו את הכל מה שהיינו צריכים. אבל עכשיו עם השלום זה הרבה יותר, איך קוראים את זה? הרבה יותר excitement, וזה מרגש, באמת כן. משהו מרגש, וזה כבר יש הרבה ישראלים שמגיעים לפה ומבקרים ועושים כל מיני דברים, וזה באמת משהו מאוד מאוד חשוב, מאוד יפה. ספר לנו קצת על בית הכנסת שלכם. אנחנו רואים כעת את התמונות של בית הכנסת בדובאי. ספר לנו קצת על
המקום, על התפילות, על הקהילה? כן, יש לנו בית כנסת מאוד מאוד נחמד, יש לנו קהילה מאוד מאוד נחמד. פה, הקהילה פה, הם מגיעים באמת מכל העולם. יש לנו אנשים פה ממרוקו, מתוניזיה, מאמריקה, מאירופה. אז הקהילה זה באמת בכל העולם, וזה הקהילה כמו שבכל העולם. יש לנו כמה משפחות, יש לנו אנשי עסקים, יש לנו רופאים, עורכי דינים, זה כמו קהילה יהודי בכל העולם. וכמו כולם, כמו כל עם ישראל, אתם מתכוננים ליום הקדוש, תהיה דרשת שבת תשובה אצלכם בבית הכנסת? כן, בוודאי. זה בהחלט משמח לשמוע. ואתה יכול לספר לנו קצת על חברי הקהילה שצמים, על התחושה שלהם לקראת היום הקדוש, הם משתפים אותך בתחושות האלה? כן, אז כל הקהילה משתתפים בעזרת השם. יש כמה שעדיין מפחדים מהקורונה פה באמריות, יש לנו עדיין מספרים, זה בקונטרול, אבל עדיין יש אנשים שרוצים לעשות את זה בבית שלהם, אבל אנחנו עושים את זה כמה מקומות. התפילה זה לא עושים כמו שפעם שעברה כולם באולם אחד, אנחנו עושים בכמה אולמות, ובעזרת השם זה יהיה יום כיפור כמו כל שנה. בהחלט. יום כיפור אנחנו מקווים עם הרבה תפילות טובות שם בדובאי וכאן בישראל. אתה יודע, אנחנו גם מעבירים עכשיו שידור מרחבת הכותל המערבי, והבטחנו לכם שנעביר את התפילות שלכם גם כן אל מקום שריד בית מקדשנו ובתפילה להרבה בריאות, הרבה שלום גם בין עם ישראל, בין כל העולם, והרבה ברכה לכם שם בדובאי, הרב לוי דוכמן. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לכם, ובעזרת השם תהיה לכם גמר חתימה טובה וצום קל לכל עם ישראל. אמן ואמן. תודה רבה לכם שם בדובאי. תודה רבה. בבקשה, שבת שלום לכם. שבת שלום ומבורך ותודה, ואנחנו חייבים לומר שיש גם מי שמתרגש מהשלום הזה ומהקשר הזה החדש והמחודש עם מדינות המפרץ, מדינות שבהם היו יהודים לאורך שנים רבות, קהילות יהודיות ש... הגיעו לכאן לארץ, אבל כאמור עדיין נמצאים שם אלפי יהודים. וברוח הימים האלה אנחנו נראה קטע קצר מהתפילה לשלום, שלום עולמי, סלאם עליכום, עם מקהלת פרחי ירושלים. של יום חדש יונת שלום יונת תקווה ממריאה אל קו השלווה המירויות ימו מדבר נוף ופרם ברוש ותמר לב שחור במעמקים ומגדלים לשחקים שלום סלם מקהלת פרחי ירושלים, סלאם עליכום, כולנו מתפללים לשלום עולמי ומייחלים כמובן להרבה בריאות והרבה תפילה. הרב יובל הכהן אשרוב, תפילה, זה העיקר עכשיו בתקופה הזאת. מה זה בעצם אומר ואיך מתחברים לתפילה
צריך לומר, תפילה לא קצרה, תפילות ארוכות, משמעותיות, אבל צריך גם להתחבר כמובן מהלב. כן, יום כיפור זה, כתוב בראש השנה זה מחשבה, יום כיפור דיבור, וסוכות זה מעשה. יום כיפור העיקר שלו זה התפילות. ותפילה זה, מה המהות של תפילה? חיבור ישיר למקור, אור אין סוף זה נקרא, בורא עולם, חיבור ישיר. מה, איך אדם יכול להתחבר? כולם יכולים להתחבר. התנאי לחיבור הוא, חיבור אמיתי שמביא פירות כמעט מיד, זה לדעת שאין ישועה מאף אחד אחר. כתוב, קרוב השם לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת. מה זה באמת? שאדם ניסה כבר את כל הרופאים ואת כל הכלכלה והכל, והוא יודע, יש רק כתובת אחת לישועה שלי. אם הוא מגיע להרגש כזה, בזמן שתפילה, הרי תפילה אותיות פתילה, כמו שלנר יש פתילה, והיא מדליקה, היא מחברת את הגוף של הנר אל האש של הנשמה. ככה תפילה, שאדם אומר אותה מעומק הלב, קרוב השם לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת. באמת זה אומר לדעת, שאדם הגיע למסקנה, יש לי רק כתובת אחת לבקש, והכתובת הזאת שומעת. אני צריך לצאת מעומק הלב, הדברים צריך לצאת מעומק הלב, לכוון כמה שיותר, למרות הצום והכל, לדעת שה-24 שעות האלה, עושה משהו לאדם הכי הכי רחוק, זה עושה משהו, זה מקרב אותו, אם מוציא את המילים מהפה ומהלב. הלב זה אותיות להב, באותיות הבל, שהלב זה המקור, צריך להרגיש בלב את הקדוש ברוך הוא שיש בורא לעולם, הוא אחד, רק הוא עושה ועושה את כל המעשים, הוא עושה, ולדבר איתו, לדבר איתו ממש נוכח, מרגישים אותו, מרגישים אותו, בעזרת השם יענה לכל התפילות שלנו, יום הכיפורים הזה, ויהיה פה שינוי גדול מאוד, שנראה אותו בסוכות, כבר בסוכות הזה, כתוב שגוג ומגוג יהיה בסוכות, ומי שיהיה בתוך הסוכה ינצל, גוג ומגוג זה הסוף, ואנחנו אולי, אולי אנחנו כבר לפני איזה מפנה גדול מאוד בעזרת השם. כן, אנחנו מצפים רק שהכל יהיה בנחת, ברוגע, וכמובן מבקשים מעם ישראל לשמור על הכללים, יש הנחיות, בכל זאת צריכים לשמור על כל הכללי, הבריאות, ואנחנו כולנו מקווים באמת שהשנה הזאת תהיה שנה בריאה וטובה. מה חתימה טובה לכולם. מה חתימה טובה, ותודה רבה לך, הרב יובל כהן השרוב, שהתארחת אצלנו כאן. שמחה רבה, תודה לכם שהזמנתם אותי. תודה רבה. אנחנו עוברים כעת אל הרב בר שלום, אנחנו הרבה של העיר בת ים, שלום לך, כבוד הרב. שלום, ברכה וטובה. שלום הרב, אנחנו מדברים בעצם על יום הכיפורים, יום שבו, יום שיש בו את מרכזו, את ההתכנסות הגדולה של עם ישראל לתפילה, והנה אנחנו עכשיו נמצאים בצילה של מגפת הקורונה, אנחנו יודעים שאתם רבני ערים עסוקים בהרבה מאוד שאלות והתמודדויות עם אתגרי השעה, בוא שתף אותנו קצת, כבוד הרב בר שלום, בהתמודדות שלכם, של רבני הערים, עם המצב שלנו. ובכן, בוא נתחיל עם משהו רוחני, אחר כך נדבר קצת על ההיערכות הגשמית. איפה נוצרה הקורונה ואיפה היא התחילה? למעלה, בשמיים, לפני 12 חודשים, ביום הכיפורים תש"פ. בראש השנה ייכתבו, וביום צום כיפור ייחתמו. לא סין ולא הוואי, ולא נגיף במעבדה, ולא שוק של בעלי חיים, נגזר ביום הכיפורים שעבר. על 25 מיליון אנשים בעולם להיות חולים, על קרוב למיליון מתים, ועל היהודים בארץ ישראל נגזר מה שנגזר. אילו היינו יודעים בראש שנה ביום הכיפורים שעבר, שבמוצאי פסח תש"פ, יותר מ-10,000 יהודים ישבו שבעה, בר מינן, בגלל הקורונה, בלי שום ספק שבעולם יום הכיפורים שעבר, היה נראה יום הכיפורים אחר. אשר על כן, אנחנו צריכים לדעת, יש קורונה ויש כללים וכולי, אבל הדברים נכתבים בעוד כמה ימים למעלה. מה יהיה גורל הקורונה, לא תלוי בהחלטות הממשלה. לא תלוי בקבינט, גם לא בפרויקטור. זה תלוי מה ייחתם בעוד 3-4 ימים. אז אשר על כן, אנחנו לא יכולים לקחת אחריות ולומר לאנשים, תורידו את רמת יום הכיפורים. ברור לנו שהפתרון נמצא בבתי הכנסיות ובבתי המדרשות. עם זאת,
אנחנו ניסינו לעשות בעיר סדר. ההוראות שיצאו מטעם הפרויקטור של הקורונה, לצערי, מבולבלות, הציבור מבולבל עד הסוף. בעצם יש שלוש כללים לבתי כנסת. אחד, מספר האנשים שפתח יכול להכניס. שתיים, מספר האנשים שיכולים להיות בקפסולה אחת. שלוש, מספר האנשים שיכול להיות בשטח בית הכנסת. זה חישוב די מסובך. עשינו בעזרת השם את החישובים האלה לבתי הכנסת בבת ים. כולם ערוכים עם הצללות, כולם ערוכים עם ניילונים וקפסולות. ברוך השם, התפילה התנהלה כסדרה. אנחנו מקווים שגם ביום הכיפורים יהיה כך. אני לא מאלה שקוראים לציבור ללכת לבית הכנסת, להתפלל בחוץ בפיקוח נפש, להתפלל ביום חם בחוץ, בצום, בתענית. זה מצב מסוכן. אני כן קורא לגבאים, בבקשה, תפתחו חלונות ושימו הצללות ליד החלונות, ותנו אפשרות לציבור שרוצה להתפלל ליד החלונות בחוץ, באוויר, בכיפת השמיים, והשנה יהיה ציבור גדול שלא יבוא כל היום, אבל יבוא רק לנעילה, שימו אליו לב, שימו פוקוס מיוחד אל הציבור הזה. אנחנו, הלב שלנו יחד עם כל העם, אנחנו מבינים שחצי מהעם לא יכול לבוא להתפלל בגלל בידוד, בגלל חולי, בגלל אנשים עם סיכון, בגלל פחדים שאנשים מפחדים, ואנחנו הגבאים והרבנים עושים את כל המאמצים להקל על כל צורות התפילות ביום הקדוש הזה. כבוד הרב, הרבה אנשים שואלים, האם זה הזמן באמת להחמיר בנושא הצום ובנושא אי האכילה והשתייה בתקופה כזאת כשיש כל כך הרבה חולי? השאלה היא באמת, מה עושים ואיך מתמודדים עם אנשים שנמצאים בבידוד, חוששים שמה הם נדבקו, מרגישים אולי צינון כזה או אחר? האם באמת אפשר להקל השנה בנושא הצום בהקשר הזה? השאלה נהדרת. תשמע ידידי, התשובה הייתה מאוד ברורה, אילו הנתונים הרפואיים היו ברורים. לצערנו, הקורונה היא בסך הכל בתשעה חודשים, הנתונים הרפואיים לא כל כך ברורים, הרופאים בעצמם אין להם דעה אחידה. כבר ישבנו עם פרופסורים גדולים ועם מנהלי מחלוקות תיקון נמרץ קורונה, והם חלוקים בכל מיני דברים. אני אגבש פחות או יותר המלצות. אין ספק שבעולם מישהו חולה קורונה פעיל לא צם לחלוטין. כלומר, לא צם, אוכל כרגיל ושותה כרגיל, אפילו לא לשיעורים. חולה קורונה פעיל, פירושו של דבר שיש לו תסמינים מובהקים, דהיינו שיעול יבש ברמה גבוהה, או חום ברמה גבוהה, או כאבי ראש בלתי נסבלים, יחד עם כאבי פרקים, אלה סימנים מובהקים מאוד, גם אם הוא לא מאושפז בבית החולה, והוא בבית שלו, לא צם השנה ביום הכיפורים. הסיבה היא, אף על פי שהאדם מרגיש את עצמו שהוא יכול לצום, אבל יש לנו הלכה. אם יקרה משהו שבגללו הצום יכניס את האדם לסיכון, כבר לא צמים. היות ובקורונה יש לנו תופעה ייחודית לקורונה, שיש הידרדרות נשימתית מהירה. זאת אומרת, מישהו חולה בשפעת, אנחנו יודעים שהוא חולה, ולפעמים המצב שלו גם מחמיר. המצב שלו הולך ומחמיר יותר, ומחמיר יותר, והחולה מרגיש שהמצב שלו לא טוב. בקורונה יש נתון ייחודי. אפילו אנשים צעירים, פתאום יש הידרדרות נשימתית מהירה. עכשיו, ברור לנו שאם תהיה הידרדרות נשימתית, הצום יקשה מאוד על הגוף להתגבר על ההידרדרות הזאת, ואז נכנסים למצב של סכנה, וההלכה הראשונה בסימן תפרש י"ח, שאם יקרה דבר שהצום יכניס אותו לסכנה, לא צמים. לכן מישהו חולה קורונה, אין ספק שבעולם שהוא לא צם. מישהו חולה קורונה, והוא אסימפטומטי. זאת אומרת, אין לו סימנים, אבל בבדיקות הוא יצא כחולה קורונה. אני מוכרח לומר לך שפה יש קצת מחלוקת בין הרבנים. וצריך להדגיש, כבוד הרב, שיש לא מעט כאלה שנמצאו חיובים, אבל בעצם לא מרגישים שום דבר. לא מרגישים שום דבר. בבחינת חולי, חשת שום. בפרט ילדים צעירים, הבן שלי, חוץ מאשר שהוא שורה במחשב חיובי, אבל הוא מקפץ ושמח ועליז ובחור צעיר וכו' וכו'. אז פה יש מחלוקת רופאים, וגם בעקבות זה מחלוקת הרבנים. המחלוקת היא ככה, כיוון שהאיש הזה יש בליבו איזה נגיף, שאנחנו לא יודעים למה אין לו סימפטומים. ייתכן שאין לו סימפטומים בגלל שהוא נגיף מוחלש, וייתכן שהגוף הזה גוף חזק. מה ההבדל בשני הדברים? אם הוא נגיף מוחלש,
הוא יעבור את הצום בקלות. אבל אם זה בגלל שהגוף חזק, מה אתה יודע איך הגוף הזה יגיב כשהוא יהיה אחרי 17 שעות של צום, 18 שעות של צום. לכן, דעת אחד מגדולי הפוסקים, הגאון הרב זילברשטיין, שמישהו חולה קורונה חיובי, אף על פי שאין לו תסמינים, שותה לשיעורים. אבל מאידך דעת הראשון לציון, הרב יצחק יוסף ורבנים אחרים, שמי שאין לו שום תסמינים, יצום צום גמור. אני רוצה לעשות שלום בין הרבנים, ולהסביר ככה, מי שמפחד מצום יום הכיפורים, הוא מפחד מלאכול, הוא מפחד מקדושת הצום, והוא רוצה לצום, למרות שהוא חיובי בקורונה, אבל הוא לא מרגיש שום דבר, מותר לו לצום. לאידך, מי שמפחד מאוד מהקורונה, ואומר כיפור, כיפור, אבל אמרו לי שאני חיובי לקורונה, אפילו שהוא לא מרגיש טוב, והוא רוצה לאכול לשיעורים או לשתות לשיעורים, הוא גם רשאי. זאת אומרת, יש לנו מקרים שאנחנו קצת שוקלים את הדעה של האיש, וזה משמעותי בהחלטה שלנו האם לתת לו לאכול או לא. אין ספק שהשנה יש הרבה יותר קולות מכל שנה. בהחלט, וההתמודדות שלכם הרבנים היא לא פשוטה, שמענו קודם לכן גם בהקשר של בתי הכנסת, ועכשיו אנחנו שומעים גם בהקשר הרפואי, בריאותי, וההחלטות, ההכרעות שמגיעות השנה לפתחכם רבני הערים. אנחנו רוצים באמת, הרב אליהו בר שלום, להודות לך שאתה משתף אותנו בדברים האלה. לאף על פי כן, הרשה לי עוד משפט. כן. אנחנו מגיעים השנה ליום כיפור יותר טוב מכל השנה. למה אני מתכוון? כל השנים אנחנו מלאים חטאים ועבורו ועוונות, אנחנו אומרים 10 פעמים וידוי ביום הכיפורים, אשמנו, בגדנו, לא החילונים אומרים וידוי, גם הצדיקים והרבנים, כל עם ישראל אומר וידוי. אבל השנה אנחנו מגיעים עם סבל, והסבל מוחק הרבה מאוד הבנות. השנה אנחנו מגיעים עם הרבה פחות חילולי שבת. אמנם רצו לפתוח אוטובוסים בשבת, והקדוש ברוך הוא שבר את זה בכוח עם קורונה. מצעדים שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותם, והקדוש ברוך הוא ביטל אותם בכוח בגלל קורונה. פאבים ומועדונים בלילי שבת, ועוד כל מיני נגיעות אסורות, ועוד כל מיני התחברויות אסורות, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה עם ישראל, אתם לא נראים ככה, זה לא עם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא הביא לנו השנה קורונה, ובכוח מנע אותנו בכל מיני עבירות. אבל בסיכומו של דבר, עם ישראל מגיע היום יותר שבור, ובעיקר יותר נכנע. אין היום אף אחד בעל גאווה, אין היום מישהו שחושב שהכסף שלו יכול להציל אותו, אין היום מישהו שחושב על הנאות ובילויים, חושבים על דבר אחר, איך שורדים חיים שפויים ורגילים. כיוון שאנחנו מגיעים יותר מקובצים, יותר נכנעים להשם, השנה נקבל יום כיפורים מסליחה ומחילה יותר גדולה. השנה נקבל בעזרת השם שנה יותר טובה. השנה נקבל שנה של בריאות ושל הצלחה. ידידיי, עם ישראל, תזכרו מה שהיה שנה שעברה, לא בהכרח שימשיך, בשביל זה יש יום כיפור. עושים עכשיו נידונים ודיונים חדשים. השנה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגזור. די, סבל עם ישראל מספיק. מן הראוי להראות לכל העולם את האהבה של השם לעם ישראל, איזה ישועה שמביא לעם ישראל, איזה מעמד הוא הביא לעם ישראל. התפללנו כל השנה, בשנה שעברה, ובכן, תן פחדך, השם אלוקנו, והשם נתן את הפחד על כל העמים. השנה אנחנו מתפעלים, ובכן, תן כבוד לעמך. בעזרת השם, השנה, למעלה, למעלה, למעלה. רציתי לשאול אותך, כבוד הרב אליהו בר שלום, מה אתה עושה עם דרשת שבת שלובה? אז שמענו עכשיו, לפחות עם ישראל שמע יחד איתנו, אולי אתה ראית ידידי, דרשה שלכם. זומים, מחשבים, תקשורת, אלקטרוניקה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את זה בעולם? בשביל התורה. אז הנה, טעמנו מהדרשת שבת תשובה של הרב אליהו בר שלום, רב העיר בת ים. תודה רבה, כבוד הרב. שלום לכם, ברוכים תהיו. תודה. ואנחנו חוזרים אל רחבת הכותל המערבי, שלום לכם שם, אתם מביאים אלינו את הקולות, את קולות אמירת הסליחות, את הפייטנים, את הרבנים, את מי שמגיע לשם היום כדי לייצג, אפשר לומר, את עם ישראל, טל שבתאי, שם ברחבת הכותל.
כן, אבי, ערב טוב. שוב, אז אנחנו כאן בחוות הכותל המערבי, וכבר דיברנו על זה שכאן המקום לא כמו בשנים עברו, והזמנו לכאן את דניאל יום טוב, שהוא בעצם מהמורשת לקרן הכותל. שלום וברכה, שנה טובה. שלום, ערב טוב, שנה טובה לך ולצופים. שנה טובה. אז קח אותי לתקופה הזאת של הקורונה. איך התכוננתם כאן בכותל? ראינו קפסולות, עבדתם מאוד קשה. יש את הכותל של כל השנה, יש את הכותל של עד ערב ראש שנה, ויש את הכותל של תקופת הסגר. כל השנה, כמובן, בשנה שעברה, בתקופה הזאת, ברגעים הללו, לא היה לך, אי אפשר להכניס פה אפילו מחט בכותל. היו פה עשרות, ואני לא מגזים, עשרות אלפי אנשים בסליחות של הערב יום כיפור. עד הסגר, עד תקופת הסגר, ערב ראש שנה, היה אפשר, הכותל יכל להכיל מבחינת היכולת החלה שלו, מבחינת קפסולות. היה פה 50 קפסולות של 30 איש, 1,500 איש, מדובר על הגרלות. זאת אומרת, המון אנשים רצו להגיע, היה צורך בהרשמה מראש כדי להגיע לסליחות, ומי שזכה בהגרלה קיבל אישור להגיע. אבל ראינו גם שאנשים שהצליחו להיכנס שלא היו בהגרלה, גם שבוע שעבר ראיתי שהצליחו להגיע לכאן. לא יודע. אוקיי. אוקיי. ויש את הקוטל של עכשיו אנחנו רואים, שבסך הכל כמה קפסולות בודדות, שאפילו הורדתם גם את מה שהיה ברחבה כאן. נכון, היה פה רחבה העליונה, רחבה התחתונה, כרגע רק רחבה התחתונה, וחלק קטן ממנה, כיוון שכרגע מה שמותר להגיע הכותל, זה רק מי שגר ברדיוס של 1,000 מטר, קילומטר מהכותל. זאת אומרת, במילים אחרות, תושבי הרובע ועיר דוד בלבד יכולים להגיע לכותל. מעבר לזה, אי אפשר להגיע, ולכן הכותל נראה כל כך עצוב ורק, כפי שאנחנו רואים עכשיו. ואנחנו מדברים על סגר ממחר בצהריים, איך ייראה כאן הכותל בימים האלו? לא כל כך יודע מה הנועל לגבי, אני חושב שעדיין 1,000 מטר מהבית אפשר להגיע, אז זה לא ישתנה, זה היה מצב. כלומר, מי שגר כאן, התושבים הקרובים? עיר דוד והרוב היהודי, אלה האנשים שיכולו להגיע, וכמובן בעלי אישורים מיוחדים. ופה תיקח אותי אפילו צעד יותר קדימה, לקראת סוכות, שזה לא רחוק מאיתנו עוד שבוע. אז סוכות, יש לנו את עלייה לרגל, הסוכות הרחבה, ברכת הכהנים, וברכת כהנים. אם אני אשווה את זה למה שקרה בפסח, שגם אז היינו בסגר, הייתי פה, זכיתי להיות פה, במקום מאות כהנים ועשרות אלפי מתפללים, היה פה בסך הכל מניין של 10 כהנים בלבד. הם התפללו, הם היו הכהנים, הם בירכו את העם. מי שהתחבר דרך המדיות התקשורתיות, היו פה המון ערוצים, דרך הקרן המורשת הכותל, פייסבוק, יוטיוב וכו' וכו', יכל להתברך דרך המדיה. אבל להגיע לכאן פיזית, הרחבה הייתה ריקה מאדם. הכותל היה ממש... וזה גם מה שנראה שיקרה גם עכשיו. ככל הנראה, אם המצב לא ישתנה ברגע האחרון, ולא נראה שזה ישתנה. סוכה יש פה, תראה, עומד פה הסוכה מאחורינו. מקווים לטוב, מקווים לטוב. בעזרת השם, אני מאוד מודה לך שבאתנו לעמדת שידור. תודה רבה, שנה טובה. מה חתימה טובה לך וכל הצופים. מה חתימה טובה. כן, אבי, טוב, אז גם כאן, בכותל המערבי, מתכוננים ומכינים כאן גם לקראת הסגר שיחול כאן מחר. אז כמובן, מי שגר כאן קרוב, כמו שאמרנו, יוכל לבוא ולהשתתף כאן ולהתפלל. בעצם שליחים, שליחי ציבור שכל עם ישראל שלא יכול להגיע ורוצה להגיע לכאן, כי בימים האלו סרט ימי תשובה, אנחנו יודעים שאלו ימים מאוד מאוד חשובים, זה ימים שידוע שהתפילות מתקבלות ביתר סט. אז אלה שנמצאים כאן הם השליחים של כל עם ישראל, ואנחנו נשוב עוד כאן בהמשך המשדר. כן, ורק שאתה תספר לנו אולי קצת מה צפוי לקרות הלילה. אנחנו יודעים שהלילה אמירת סליחות ברחבת הכותל המערבי, נערכים שם כעת לאמירת הסליחות. תן לנו קצת את לוח הזמנים. כן, אז לקראת 9:45 יתחילו כאן את אמירת הסליחות, עם מה שאמור להיות כאן ישי ריבו אמור להגיע לכאן לאמירת הסליחות, וכמובן יעבירו את זה בשידור חי בכל הערוצים השונים, גם כאן בערוץ 20. וכבר אנחנו רואים את מאחורה את מקהלת הילדים ששומעים אותם מדי פעם, עד שאתם חוזרים אלינו לכאן לעמדת שידור. מרגש לשמוע, הם מרגשים מאוד הילדים האלה, מכניסים אותך ממש לאווירה. אז כן, אמירת הסליחות גם כאן, גם היום לקראת חצות כאן מרחבת הכותל המערבי, וזה מה שאמור להיות כאן. אבי, אליך. כן, תודה רבה לך, טל שבתאי, ואנחנו כמובן, כאמור, נהיה עם שידור ישיר שלנו, של ערוץ 20, עם אמירת הסליחות, וגם עם האירוע שיקדים את אמירת הסליחות ברחבת הכותל המערבי, שידור ישיר כאן בערוץ 20, ואנחנו כעת יוצאים להפסקה של פרסומות ונחזור.
מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו מתכוננים ליום הכיפורים, היום הקדוש, גם כאן וגם ברחבת הכותל המערבי, וגם עם האנשים שנמצאים ברחבי העולם ומספרים לנו קצת על ההכנות שלהם לקראת יום הכיפורים. ועכשיו אנחנו רוצים לשוחח עם דוקטור שי בן יוסף, רכז תחום קהילה והתנדבות בארגון מהות. שלום לך. שלום, ערב טוב. אז אתם ארגון מתנדבים שמסייע רבות לאנשים, גם בעיקר, בפרט בתקופה הזו. בואו ספר לנו קצת על הארגון שלכם ועל מה שאתם עושים בימים האלה. אוקיי, הארגון הוא לא רק ארגון מתנדבים, אבל ארגון מקצועי שעוסק באמת, עמותה, שעוסקת בעזרה במצבי חירום, חיזוק החוסן וכן הלאה. כמובן הרבה מאוד גם בארץ, גם בעולם, סביב אירועי אסון למיניהם. כבר למעלה מ-25 שנה, מצאנו את עצמנו בקורונה עושים משהו שלא היינו רגילים לעשות. כן, ואולי קצת תרחיב ותספר לנו על הפעילות שלכם. אנחנו יודעים שיש היום מלבד אסונות, כן, הטבע שאתם נקראים אליהם מדי פעם, עם הרבה יכולות והרבה ניסיון, גם התקופה הזאת, תקופה שבאמת הטיסות והקרבה בין יבשתית אינה פשוטה, ויש לה את האתגרים משלה, בוא נאמר כך. כן, אז אני כרגע שם רגע את מה שאנחנו עושים כאן בארץ בצד, ואנחנו עושים לא מעט, והולך איתך רגע לחול. אחד הדברים שהבנו די בהתחלה, שבאמת מדובר באירוע כלל עולמי, ושקהילות יהודיות לאורך, לרוחב כל העולם, מתמודדות עם מציאות שהן לא בהכרח, כמו כולנו, לא בהכרח מוכנות אליה. חברנו למשרד התפוצות, בסופו של דבר גם לסוכנות היהודית ולגורמים נוספים, ובאיזשהו מקום מצאנו את עצמנו פשוט מקימים מרכז הדרכה בזום ליהדות התפוצות, מהודו ועד ברזיל, ארגנטינה, ארצות הברית, אירופה, איטליה, היינו ממש ככה לרוחב ולאורך הגלובוס, עבודה עם מנהיגות, עבודה עם צוותי חירום של הקהילות, עבודה עם אנשי מקצוע, בין אם זה אנשי חינוך, בין אם זה אנשים שקשורים לעבודה סוציאלית ואחרים. כשחלק מזה זה ממש לעזור להם מבחינה ארגונית, איך להתארגן, איך לארגן את הקהילה בתוך הסיטואציה הזו, לעזרה הדדית, לכל מה שצריך. חלק מזה זה עזרה, מה שאנחנו קוראים פסיכוסוציאלית, של איך להתמודד עם מצבים של לחץ, של טראומה, של מפגש, וחלק מקהילות ישראל, כמו שאנחנו זוכרים, חוו פגיעה לא קטנה. ובמובן הזה השתדלנו כמובן לעזור להם בכל מקום שיכולנו. יכול קצת לסבר את אוזננו, אלו קהילות הם חלק מהמיזם הזה, למי אתם עוזרים ברחבי העולם? אז זה כמעט הכל. אני יכול להביא כל מיני דוגמאות. דוגמה אחת זה בהודו, בקלקטה, קהילה יהודית מאוד קטנה, מאורגנת אמנם, אבל לא אחת הקהילות הגדולות בעולם. שוב, לעזור להם להתארגן, להבין איך לבנות מנגנון של עבודה יומיומי, של לאתר מי המבודדים, מי החולים, אוכלוסיות בסיכון. דברים שהיום אנחנו מדברים עליהם כמעט כדבר שבשגרה, אבל בעצם היינו צריכים להמציא יחד איתם את המנגנונים הקהילתיים. למשל, עקרון שאומר שלכל אדם בקהילה יש מישהו שדורש בשלומו. שמרים אליו טלפון, שואל אותו מה שלומך, ומחבר אותו במידת הצורך לאמצעי הסיוע. זאת אומרת, מין שיטת מניפה כזו. אחת הפגישות המרתקות, שגם הניבה אחר כך אירוע מאוד גדול שהייתה לי, הייתה בעצם עם המנהיגות של קהילות יהדות איטליה בשיא המגפה שם. יש ארגון גג שנקרא אוצ'י, והוא קיבץ לזום אחד מנהיגים מלמעלה מ-20 קהילות ברחבי איטליה. זה היה אירוע לא קל. כי יש תמיד, אתה יודע, יש סממן מקצועי של מה שיש לי להגיד ולעזור להם מבחינה מקצועית, אבל יש כמובן את הסולידריות היהודית הבסיסית של התחושה שאתה פוגש את האחים שלך ואתה
מתקשה לעזור להם, ואתה מסתכל ורואה אנשים שיש להם מסך שחור לפני העיניים. אילו, לא ברור להם מה קורה איתם מחר ומחרתיים. אתה הבאת את הדוגמה של הקהילה היהודית באיטליה, שאנחנו יודעים שבאמת המצב שם היה מצב מאוד לא פשוט. הבאנו כאן לפני כמה תוכניות, כאן במגזין העולם היהודי, אפילו חלוקת מזון לקהילה, ליהודי הקהילה, שנעזרו בסלי מזון, יהודים שבחיים שבשגרה, אנשים שהם עוסקים למחייתם במקצועות חופשיים, סוחרים, נעזרו באמת בצרכים בסיסיים של מזון ואוכל. אגב, אתם רואים, דוקטור שי בן יוסף, את מה שקורה בעולם, ביחס אלינו, אנחנו, אתה יודע, תמיד רוצים לדעת איפה ישראל נמצאת. אנחנו מאורגנים, אנחנו מאורגנים יותר, אנחנו נמצאים במקום טוב יותר מבחינת היכולת וההתארגנות שלנו בתקופה הזו. אני אגיד ככה, אני אגיד שני דברים. אחד, רק כדי להתחבר לך את הסיפורים. אז כתוצאה מהמפגש ההוא עם המנהיגות הקהילתית, התחושה שלי הייתה שבן אדם טובע מושיט לי את היד ואני מדבר איתו דרך הזום. וכתוצאה מזה יצא מבצע גדול מאוד של התרמה, של מה שאתם סיכרתם, האירוע ההוא של חלוקת המזון, חלק מהעזרה למזון הזה הייתה תושבי ישראל, אזרחי ישראל, שתרמו למען המבצע הזה של החלוקת מזון, והיה בזה גם כמובן תרומה מעשית של עזרה לאחים, אבל גם הסולידריות של פעם אחת הם הרגישו שלא רק הם תורמים לנו, אלא גם אנחנו יודעים לתרום להם כשהם צריכים, זה היה אירוע מדהים. לשאלתך, תראה, אני חושב שככלל, כיוון שגם הקהילות היהודיות בעולם בסך הכל מאוימות, טרור וכן הלאה, יש להם איזשהו מנגנון בסיסי ויכולת לעבוד עם חירום. ברור שהרבה מאוד ממה שאנחנו כאן בארץ מכירים, יודעים, מתורגלים, וכמעט לצערנו עקב המלחמות והצבאים האדומים וכן הלאה והמילואים שם פחות, אבל אני חושב שכן, כל קהילה בדרכה, אבל הם בסך הכל הם מאורגנים, בסך הכל יש סולידריות יהודית מאוד מאוד חזקה, אוקיי? וכל מחווה מאיתנו אליהם היא מעשה בעיניי מאוד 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 חשוב בימים האלה. בהחלט. ואתם, דוקטור שי בן יוסף, באמצעות הארגון שלכם לחיזוק החוסן, גם בשגרה, גם בחירום, באמת הרבה מסייעים בכך, ואנחנו מאחלים גם לכם המשך עשייה פוריה. אני מקווה שפחות עשייה בתחום הזה של הקורונה, שנראה יותר בריאות, אבל בהחלט עשייה חשובה למען ישראל ולמען התפוצות, יהודי התפוצות. תודה רבה לך, דוקטור שי בן יוסף. תודה. מה חתימה טובה לצופים, לכולנו, וגם כמובן ליהודי העולם כולו. תודה רבה. ואנחנו חוזרים אל רחבת הכותל המערבי. שלום טל שבתאי, מה קורה כעת ברחבת הכותל? כן, שלום אבי. אז כן, אנחנו ממש קרבים לקראת חצות, ועוד מעט תפילת הסליחות כאמור, יחד עם החזן יהודה נפתלי, שהוא החזן הקבוע כאן, לפחות בתקופה האחרונה. שלום יהודה, מה שלומך? שנה טובה. שלום וברכה. איך אתה מרגיש בימים האלו? אני מרגיש בימים האלה, אפשר לומר, קשה, אבל מרומם. מכיוון שהכותל קשה מאוד לראות אותו בשטח כזה ריק, אני זוכר בשנים עברו, שאני הייתי עושה פה סליחות, אז כשהיה בן אדם נופל לו משהו מהרצפה, על הרצפה, אז היה מבקש ממישהו לזוז טיפה כדי שיוכל להתכופף. עד כדי כך היה ממש הרחבה. צפוף, זה ודאי. השנה אנחנו יצאנו לסליחות, יצאנו כל החודש לסליחות, עשינו כל החודש, עבדנו עם קפסולות, כמו שאתם רואים מאחורה. ובעיקר היו לכם הרבה צופים שראו מהבית, או בבידוד, ולא יכלו להגיע לכאן. בדיוק, הרבה צופים. זה היה יפה, זה היה מרומם, אבל שוב, עין במר בוכה ולב שמח. כן, וזה לא אותו דבר. אז איך באמת בימים האלה, בתור חזן ככה, בתקופה הזאת, איך אתה מתכונן לימים כאלו? אני חושב שלהגיד לך שבחזנות, בימים נוראים, יש לזה משהו מיוחד במינו. אני הולך הרבה לשבתות. אתה עושה את העבודה ויוצא. בימים נוראים זה סוג של השראה, שאתה לא מצליח להבין מאיפה היא באה. אותו דבר בכותל. לכאורה, עשינו פה 30 יום, וכל יום זה חזר על עצמו, אבל אני יכול להגיד לך בפירוש, אף יום לא היה דומה ליום של המחרת.
ממש הרגשת כל יום כחדש? ממש הרגשתי כל יום חדש. סליחות, זה משהו שנכנס לך ללב. עשינו את זה עם הרב עדס. לראות אותו כל יום בוכה, בוכה בדמעות, בתוך הסליחות. ואתה אומר לעצמך, מאיפה הוא שואב את הכוח? אתה מבין שכל יום זה חדש. זה נותן לך בעצמך, שאתה רואה את הרב עדס ככה כוח באופן אישי? אני יוצא מרוגש כל יום מחדש. אתה מדבר על האווירה, אני כבר מרגיש את הכוח הירושלמי שכבר מתחיל, שזה מרמז לנו שאנחנו כבר קרבים ליום הכיפורים. ובאמת, אתה גם חזן, גם נכון? ביום הכיפורים. ביום הכיפור אני חזן, אני משתדל לעלות את כל התפילות, אני מאוד נהנה מהחזנות, אני מאוד נהנה לרגש ולהתרגש. לימד אותי פעם אחד מורה אברהם אזולאי, שהיה לפני הרבה שנים, אמר לי דבר יפה, ואולי זה מסר לכל החזנים. מה שאתה לא אוהב, אחרים גם לא אוהבים. אל תשמיע דבר שאתה לא נהנה ממנו, כי גם אחרים לא נהנים. ולכן אני משתדל, במיוחד בימים נוראים, להיכנס, לחדור ללב של האנשים. בכל מילה שאני מוציא, אני מרגיש את המשמעות שלה. קודם כל, מבחינת יראת שמיים, מבחינת תפילה כתפילה, אבל מנגינה לא פחות. אתה אומר, צריך לרגש את הקהל, ואתה בעצמך גם מן הסתם מתרגש. כן, כשאתה מגיע לוידוי של רבנו ניסים, אם אתה לא מרגיש שהצלחת להוריד דמעה ולנתת לאנשים לרדת דמעה, אז חסר לך משהו בוידוי הזה. לגמרי. אבי שאל אותי מקודם באולפן, באמת מה מתוכנן לנו היום בערב, תספר לנו. ואני אגיד לך רק... היום אנחנו למעשה, אנחנו עושים. כן, אבי, אנחנו שומעים אותך. אני עוד רגע נשמע מה מתוכנן בערב, אני רק רוצה להגיד לך על דברים אחרונים שאמר כאן יהודה נפתלי, שאני חייב לומר מרגשים גם אותנו, שהחזנים, אנחנו חושבים הרבה פעמים שהחזנים נותנים לנו כוח, וזה באמת נכון, הוא דיבר על הכוח של החזן ועל הריגוש שהחזן מעביר אל הציבור, ואני יכול לומר שיהודה נפתלי, תתקן אותי אם אני טועה, גם הציבור נותן הרבה יותר כוחות לחזן, ואני רואה בעיניים שלכם את המבט הזה, אני ראיתי אותך בסליחות, אני חייב לומר כאן ששודרו גם בערוץ 20, אני רואה אתכם החזנים שרגילים להתחזן בפני רבבות אנשים, בפרט ברחבת הכותל המערבי, חסר לכם משהו השנה? חסר מאוד, חסר מאוד, אבל אנחנו מנסים כמה שיותר להביא את עצמנו לריגוש אישי. למרות שהקהל לא עונה, אנחנו נכנסים ואנחנו חודרים לתוך הסליחות, ואנחנו מצליחים להגיע לרמה טובה, ובאמת בזכות הרב עדס, אני חושב שזה מצליח ויפה. זה בהמשך לדברים שאבי אומר, כשיש סליחות, כן. אז עונים אמן, ועננו, כן, ועדון הסליחות. הציבור, תשמע, גם, סליחה, גם בכדורגל אומרים שבלי קהל, המשחק הוא חצי משחק. אז תאר לך כל שכן, שהקהל עונה לך, והקהל מרוגש איתך, אין כמו הסליחות האלה עם הקהל. אמר לי פעם משה חבושה איזה משהו בשם אבדול ואב, שהוא היה אחד הזמרים הערביים, הוא אמר ששיר בלי קהל זה כמו עוד בלי מיתרים. מעניין. אז נחזור למה ששאלנו באמת, מה מתוכנן לנו היום בערב ברחבת הכותל? היום אנחנו ניפגש עם הקהילה של ניצני עדס, שיתנו לנו שירים כפתיח לסליחות. אותם שמעתי מקודם ככה ברקע. כן, אנחנו okay. פוגשים את אליקו, הוא אחד האנשים שנמצאים פה בקרן. אנחנו נפגוש גם את נריה, בני הצעיר, בשלושה שירים שהוא נתן. ומפה אנחנו ניגש עם האחים צרפתי ונעשה את הסליחות ביחד. שזכור, היו גם כן, בית הספר למוזיקה. כן. יהודה נפתלי, אני מאוד מודה לך. משפט אחד אחרון, כן, ברשותכם. כן. אני פה עובד במושך, מתפלל לכל החודש, אחד עם הקרן למורשת הכותל, ואני חושב שהם עושים פה עבודה נפלאה, עבודה קשה מאוד, שעות על שעות, בהובלתו של הרב רבינוביץ' ומנכ״ל הקרן, סולי היקר, יחד עם העובדים, פשוט המשגעים, אין לי מה להגיד, עובדים פה, והיה להם השנה עבודה מאוד קשה לשמור על כל הכללים, והם עשו את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. יהודה נפתלי, תודה רבה לך, גמר חתימה טובה. כן, אז אבי, כאמור, אנחנו כאן מחכים, אמירת הסליחות תחל כאן בחצות, וביום הכיפורים, גם כאן במוצאי שבת, יגיעו לכאן הרבנים הראשיים לישראל, ראש העיר יהיה כאן במעמד הסליחות,
עם הסגר, בכל זאת יהיה כאן את המעמד האחרון 24 שעות לפני יום הכיפורים. אנחנו כמובן נעביר את זה גם בשידור בערוץ 20. זהו, עד כאן מרחבת הכותל המערבי. אבי, בחזרה אליך. תודה רבה, ותודה לכם שם על השידורים המיוחדים, עמדת השידור שלנו בכותל המערבי. כמו שהזכרת, טל, אנחנו נהיה עם שידורים מיוחדים גם הלילה, גם במוצאי שבת. נעביר את הקולות, נעביר את הסליחות, נשתדל כמה שיותר לחבר את עם ישראל אל המקום הקדוש ואל היום הקדוש, יום הכיפורים. אנחנו מודים לכם שם, ואנחנו נצאים כעת להפסקת פרסומות נוספת, מיד שווים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, ואנחנו ממש לפני סיום, וגם כמה עשרות שעות לקראת היום הקדוש, יום הכיפורים. באווירה הזו, אווירת הסליחות, אווירה שניסינו להמחיש אותה אליכם היום בלילה המיוחד הזה, אנחנו עם התמונות מרחבת הכותל המערבי מסיימים את המשדר שלנו. ואולי נאמר בנימה אישית שיום העוצמתי הזה, היום הזה שבו אנחנו חשים את הדממה המיוחדת הזאת, הדממה הזאת שצריכה ללמד את כולנו מהי עוצמת השתיקה, מה היכולת שלנו להכיל ולכבד זה את זה, דווקא בשנה הזו שבה ראינו שישנם כוחות גדולים מאיתנו, אנחנו כולנו מקווים שנמצא גם אנחנו את הכוחות לכבד אחד את השני, את הכוחות לסלוח ואת הכוחות להמשיך קדימה. אנחנו מאחלים לכל עם ישראל גמר חתימה טובה, והמשך צפייה מהנה בערוץ 20.